013. נטוויז'ן. עידן, הימורים שלך, או יש פה טיפה מיס קונטרול מבלייט על היחידות שלו, נראה לי במקום ללחוץ S, וואה לרגע חשבתי שאני לחצתי על זה ויצרתי כאן SCV, לוחץ סטופ על ה-SCVs האלה, אבל הוא יתמודד עם זה ויחזור למשחק הזה like a boss. מה הולך לקרות פה? אנחנו רואים את וובלול בינתיים לא עושה משהו יותר מדי out of the box. עידן, אתה איתנו? כן, סליחה, אני חזרתי. אוקיי, בסדר גם. הולך להיות פה מעניין, אנחנו רואים את בלייט חוסם רגיל את הרמפה שלו. אנחנו נמשיך לראות כאן דרון-אפ של וובלול, שלפי דעתי ינסה לקחת פה בסיס שני מהיר. ומשחק מעניין מה שהיה משחק קודם, אני חושב שהאגרשן של וובלול בעצם שמרה את בלייט על שלושה בסיסים, לא אפשרה לו להתרחב, ונראה שבלייט... אני רוצה להגיד שיש לנו פה דאבל רקס, אבל אני לא בטוח שזה מה שהולך לקרות. כן, ומה שמעניין זה שוב פעם וובלול שולח את הדרון סקאוט המוקדם הזה. זה עבד לו טוב משחק קודם. לא, אתה יודע מה לא, משחק ראשון הוא עשה את זה וזה לא עבד לו טוב. משחק קודם אני לא בטוח שהוא עשה את זה, אבל אתה יודע מה, אני יכול להבין אותו, הוא יגיע לפה, מה הוא רוצה לראות? מה הוא רוצה לראות? האם הוא ראה את שני הגזים? לא. אפילו לא יגיע, אפילו לא עשה סקאוט פה בבסיס, ילך החוצה, ואם כבר היה יוצא החוצה, היה הולך עוד איזה סנטימטר שתיים, מוצא את הברקס הזה כאן, יגיע לפה, לא יראה גז, ינסה לבדוק גם באזורים הנסתרים האלה של הבסיס? לא, כן, לא, לא. במקום זה אנחנו רואים Hatch First וספונינג פול. כן, הולך 15 Hatch, 15 פול. עכשיו עם הדרון סקאוט, הוא ראה את הברקס הזה, יחזיר את הדרון סקאוט בחזרה הביתה. אני לא יודע כאילו למה הוא עושה את הדרון סקאוט הזה, שוב פעם, הדרון סקאוט הזה לא מספק לו כל כך הרבה מידע בסופו של דבר. בסופו של דבר בלייט עשה את כל הבילדים, תמיד עשה אותו דבר, כל המשחקים האלה, One Barracks Expand. עכשיו בלייט בונה פה בונקר מאחורי הנטרל ובובלול מוציא שישה דרונס כדי לנסות להתמודד עם זה. ה-SCV נמצא פה באיזושהי פינה שלא יכולים לתקוף אותו, אבל הבונקר הזה חוטף המון דמג' ואני לא חושב שהוא יסתיים בזמן. לא רק שהוא לא יסתיים בזמן, גם המרין הזה פה לא יוכל לעשות פה את הדמג' שהוא יצטרך לעשות. יהיה פה קאנסל, והמרין הזה אני מאמין יחזור הביתה, כן, זה מה שהוא עושה. מאחורי זה כמובן יש לנו קומנד סנטר לבלייט, והוא לקח דאבל גאס ואז החליט לבטל. יש לנו עוד שני ברקסים, אוקיי. אז הוא מחליט ללכת פה על ביור הפעם, ולא אליונס. כן, מעניין אם הוא ישנה את הבילד שלו, זאת אומרת, אני חושב שבכל משחק עד עכשיו בסדרה הזאת בלייט פתח עם אליונס. כן. ואז עבר לבנשי, הוא עבר לטנקים. הפעם יכול להיות שהוא ניסה לדלג על זה ובעצם לפתוח ישר ביו, ואולי להשיג אפגריד מוקדם או סטים וקומבט של מוקדם, צריך לראות. עכשיו הוא בוחר לקחת את השני גזים, והלינקס האלה טיפה out of position באו לפה בשלושה מרינס, בירחו אותם עם הרבה הרבה מאוד פיירס. הם חוזרים לבסיס, וובלול ימשיך לעשות פה drone up לדעתי. מה אנחנו רואים פה? אוקיי, דאבל גאס לבלייט, וכמה גז יש לנו לבובלול? בינתיים רק אחד. אני מאמין שנראה בסיס שלישי יחסית מהיר מבובלול. כן, וובלול הולך פה על הבילד של הארבע מלכות, במשחק הזה הוא לא יבנה ספיין קרולר בעצם, ברגע שיש לו ארבע מלכות אז הוא לא צריך את הספיין הזה שיגן עליו, כי ארבע מלכות זה מספיק כדי להתמודד עם רוב הדברים. מה שכן מוזר זה שבדרך כלל עושים את זה גסלס, אבל וובלול החליט לא לעשות את זה, והוא אפילו מוסיף עוד גז. אם מעניין מה הוא יעשה עם כל הגז הזה, איזה טק הוא יבחר, יכול להיות שזה אפילו יהיה משהו מוזר כמו 2 base muta או 2 base infestor, גם אופציה. לא, אוטש וורן. אוקיי, אוקיי. עוד שהוא עושה איזושהי מהלך אגרסיבי עם רוטשס ולינגס, או אפילו להוסיף ביילינגנס זה יכול להיות נחמד. אוקיי, יכול להיות שהוא באמת, כן, יש יכול להיות שהוא סוג של ביילינג רוטש בסט כזה.
הרמפה פה מאוד מאוד רחבה, יהיה קשה למנוע מהרבה מאוד יחידות פה להגיע. השאלה אם הוא יודע שזה רק ביו לבלייט כרגע. כן, נראה לי שאתה צודק, יש לנו כאן ביילינג נסט, יש לנו רוצ'ז, יש לנו הרבה מאוד לינקס בדרך. אנחנו הולכים לראות פה ביילינג בסט עם רוצ'ז. כן, ובינתיים בלייט שולט בוואטשטאור, הייתי רוצה לראות את וובולול שולח כמה לינקס קדימה כדי שבלייט בעצם לא יראה את הרוצ'ז עד השנייה האחרונה. אבל בלייט חוסם פה דווקא בצורה יפה מאוד עם סופליי דיפוס ברמפה שלו, אפילו שם אי-ביי כדי לעזור בחסימה עצמה. יש מורודר? כן, יש מורודר אחד, פקטורי עם ריאקטור וסטארפורט בדרך. סטים, אני חושב שיספיק עד שההתקפה הזאת תגיע. ויש לנו, כן, כבר רוצ'ז בדרך ולינקס בדרך, ספיד עוד שנייה מסתיים. אבל בלייט, הוא חייב למנוע מבלייט לראות את זה, ו... לא, הוא לא. ובלייט רואה את כל... בלייט צריך לראות את זה, הוא רואה את כל הלינקס. אני חושב שרוצ' הציץ, ממש הציץ. אני לא יודע אם הוא שם לב לרוצ'ז. כן, אני לא יודע אם הוא שם לב, אבל הוא בונה בונקר. הוא בטוח בונה עוד בונקר, בגלל שהוא רואה את כל הלינקים האלה. והוא בטוח שיהיה פה בסט, אבל... אני לא רואה אותו מייצר מורדרים. הוא כרגע לא מייצר כלום, אני לא יודע למה. יש לו את הכסף. כרגע הוא מתעסק בדברים האלה. אנחנו הולכים לראות את הלינקס הולכים להגיע לפה. הביילינקס הולכים להגיע. הולכים להגיע, על מה הם הולכים להתפוצץ? מורידים פה סופליי. הרוצ'ז ייכנסו עכשיו פנימה. וכמות מטורפת של מרינס עכשיו תמות. אבל הרוצ'ז האלה, רוצ'ז VS בנקר. בנקר עם הרבה מאוד ריפר עכשיו. בלייט יכול להחזיק את זה, ספינינקס עכשיו נכנסים, ינסו להוריד את ה-SEVs שעושים פה ריפר, יורידו כאן מרינס מחוץ לבנקר, האם נראה פוקוס פייר על הבנקר, האם נראה את זה? אך נראה לי שלא, וובה לא נראה שהוא נוסג, יש פה לו ספינינקס, מוכנים לעזור לו, הוא צריך להביא אותם עכשיו, זה מה שהוא עושה, יאללה שלנו פה סיראונד על הבונקר, והבונקר הזה ייפול, באיזה מחיר, בלייט יוכל לעצור את זה. כמה עובדים הוא איבד, מצב עובדים כרגע שווה של שני השחקנים ותגבורת אדירה של וובלול עכשיו תעשה דרכה לנאצ'ורל פה. הרבה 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 מאוד יחידות יהיו עכשיו פה לבלייט ואני לא יודע מה בלייט יוכל לעשות. הלינקים נכנסים לתוך המיין, יהיה קשה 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 מאוד לבלייט לעצור את זה. מצב הסופליי שווה בצורה מפתיעה בין שני השחקנים האלה. תגבורת ממשיכה לזרום מהבסיס של וובלול, ואת זה אני אוהב. הוא עושה הולד פוזישן עם ה-CCV, מונע בעצם מהלינקס לתקוף את המורדרס. אנחנו נראה את זה חוזר על עצמו. הסופליי דיפו אחד נפל, הלינקים האלה יברחו, ושים לב, הרבה הרבה מאוד ביילינקס. אם הם יצליחו לעשות קונקט, זה יהיה גדול, זה יהיה מטורף. הם צריכים לעשות את הקונקט, הם יעשו את הקונקט, הם ינסו עכשיו להיכנס פנימה, הם ייכנסו פנימה. מה יהיה הספליט מבלייט, כמה איכותי הוא יהיה, הוא נעשה שהספליט יהיה כמה שיותר גדול. הביילינקס עושים את דרכם, לבר המין אל הרעי, נראה שיש פה ספליט לא רע בכלל מבלייט, אבל יכול להיות שהוא יאבד פה הרבה עובדים, ושים לב, כל הביילינקס מתפוצצים על סופליידי פה. זה לא מה שוובלול רוצה שיקרה. אבל הרבה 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 מאוד יחידות מתות כאן לבלייט. מצב הסופליי 60 מול 42, וובלול ביתרון גדול, ממשיך להוריד פה עוד סופליי דיפוז, ממשיך להוריד פה עוד כמה ביו, עוד כמה מרין ומורדר שנמצאים באוט אוף פוזישן. כל ה-SEVs האלה בכלל לא עושים מיינינג, ושים לב, התגבורת מוובלול ממשיכה להגיע ונראה כאילו זה הולך להפסיק. יש לנו לרטק בדרך וראינו טיפה דרון אפ של וובלול. כן, וובלול מנצל את זה כדי לבנות המון דרון, הוא יודע שבלייט ספג מכה כלכלית מאוד קשה. עכשיו, זה בדרך כלל מה שקורה להמון זרגים, נשארו פה שני אוברלורדים פה עם מהרלי, אז בלייט יוריד אותם. זה לא כל כך יפריע לוובלול, כרגע לקח את השלישי, יש לו פה המון לינגים על המפה, כרגע אין לו אפגרידים. אבל יש מעט מאוד כוחות של בלייט, ועכשיו פה הלינקים תוקפים את המרית והמורודרס פה באמצע המפה. במיקרו יפה של בלייט מחביא את המרית מאחורי המורודרים. לא, פשוט מרים את הכוחות שלו ומחזיר אותם. מצד שני, אנחנו רואים פה שוובלול לוקח ספייר, באמת מתכנן פה לבנות מיוטליסט, כי אני חושב שזה גם כן בחירה טובה, כי אין באמת לבלייט דרך כרגע להתמודד עם זה.
בלייק ממשיך לעשות רעלי לעוד ועוד כוחות, ינסה להציב לחץ בחזרה על בובלול. נראה מה יקרה. אנחנו רואים את וובלול מתחיל לעבוד על הקריפ ספרד שלו, שנראה את האמת די מרשים, וכל הכוחות האלה עכשיו הולכים לעלות על הקריפ. אנחנו אולי נראה פה סקן לנסות להוריד את כל הקריפ הזה. ספינינקס הולכים להגיע עכשיו, אבל הם מעט מדי פה, הם צריכים לחכות לעוד ה-20 ליגים שעכשיו עושים פה מורפין, וכל היחידות של בלייט פשוט נמצאים בפוזיציה לא רע בכלל, יורידו פה את כל הלינגים, יורידו פה גם כנראה את שני המלכות האלה. טרנספיוז מעולה, מצליח לשמור על מלכה אחת בחיים, השאלה לכמה זמן. עוד סטים, כל היחידות האלה ברד זון, אנחנו רואים פול מטורף של הרבה מאוד ספידלינגס, דרונים, כל מה שבא ליד עכשיו, וובלול שולח על הפוש הזה, והפוש הזה לא רוצה למות. שלושה מדיווקס, יש פה כמעט מדיווק פרטית לכל ביו יוניט כאן, והמלכות האלה יגרמו למדיווקס האלה לחזור. מדיווק אחד, 22 HP תברח חזרה, ובלייט מצליח לחזור פה למשחק עם 77 סופליי. מה? כן, בוא נראה מצב העובדים, 39 ומת 44, זה מצב לא כזה רע כפי שחשבנו. שים לב לאינקום רייט, 1400 מינרלים לבלייט מול 1000 בלבד לבובלול. מיולס. כן, אין ספק, מיולס נראה לי משלושה קומנד סנטרים, נכון, משלושה אורביטלים, הרבה מאוד כסף, 7 מיוטליסקים בדרך, אני לא יודע אם זה יספיק. יש פה הרבה מאוד מרינס, כולם בפול הל, 11 ביילינקס, אולי זה מה ש... וובלול צריך, הרבה מאוד דרונים ימותו פה, ופיקוף לכמה מיוטליסקים פה, רלי לא טוב, השאלה מה הוא היה יכול לעשות פה, וובלול לא היה חד מספיק, כרגע פשוט צריך לברוח עם המרינס, הוא עשה את הנזק שלו, 105 מול 75 סופליי, 30 סופליי הבדל, זה יתרון משמעותי, אסור לו לאבד את ה... יתרון הזה, כרגע עושה סטרים ירוק פה, הרבה מאוד קריפ, אנחנו רואים את המיוטליסקים, 5 מיוטליסקים עושים את דרכם לנאצ'ורל, לפי דעתי זה לא מספיק, זה לא מספיק, כמה מרינס יש פה להגן, יש פה 4 מרינס, יש כבר מיסיל טורט אחד כאן, יכול להיות שזה לא יספיק לוובלול, יגיע למינרל ליין, יתקל בטורט, בינתיים כל הביובול הזה מבלייט ימשיך לעשות פה הרבה מאוד נזק, יש פה אפילו SCV אחד שאני לא יודע אם הוא בא לפה לנופש, הוא צריך לדעת, זה שדה קרב, ואם אתה לא בונה משהו תחזור הביתה לאישה, לילדים. אנחנו הולכים לראות את בלייט עולה פה למעלה, מאוד מאוד מסוכן, אם במידה והיו פה באור ביילינגס כל הכוח הזה היה מת, והוא צריך להיזהר. עכשיו אנחנו רואים את כל היחידות האלה, אין ספיד לביילינגס, ספליט מעולה של בלייט, לא מאפסד כמעט כלום, GG מי וובלול?